נכון להיום התקשורת שלנו לא יכולה לחסות את בעלי ההון, נקודה. לא יכולה לחסות, יכולה לספר חוויה, יכולה לספר על יחטה, יכולה לספר על זכייה, יכולה לספר על הצלחה, יכולה גם לתאר לנו מי הם העשרה או המאה או החמש מאות שנמצאים בראש הסולם מלמעלה למטה ולצדדים. אבל לחסות אותם, לבקר אותם, לספר עליהם, לנתח, היא לא מסוגלת, נקודה. רגע לפני שעברת לפוליטיקה, פרסמת גילוי דעת באולפן שישי. תוכלי לספר על זה? מה היה שם? גילוי דעת אחד מיני רבים על כך שהאחים עופר ייתנו תרומה לאגף במוזיאון תל אביב, סיפור שאתם מכירים וגם הופיע בהרחבה בסרט של מיקי. ייתנו את מתן התרומה בכך שלכל המוזיאון יקראו מוזיאון סמי ואביב עופר לאומנויות, ועשיתי על זה גילוי דעת אחד מיני רבים באולפן שישי, שלא הייתה בו מילה אחת שלא הייתה נכונה. וביקשתי תגובות כנדרש, והתגובות שודרו, והכל היה כדת וכדין, ואחרי שהפינה שודרה, היה איום בתביעה של משפחת עופר. וידעו אגב שאין עילה לתביעה, זה היה ברור לחלוטין. אבל באי כוחם של האחים עופר הזהירו, שכיוון שהחברה היא חברה בינלאומית, בכלל הם ינהלו את המשפט בניו יורק, עורכי הדין שחברת החדשות תיאלץ לזכור, יצטרכו לטוס לניו יורק במשך שנים, עלות המשפט תעלה לחברת החדשות, זה נאמר אגב, לפחות $2 מיליון, ונראה אתכם, אמרו לחברת החדשות, נראה אתכם עכשיו מנהלים את התביעה הזאת. לאימה של בעלי ההון לא צריכה בכלל לבוא לידי ביטוי, הם לא היו צריכים אפילו להגיש תביעת דיבה, הם רק הזהירו שהם יגישו אותה וזה יעלה ככה וככה, והאיום הזה לדירקטוריון של חברת החדשות היה מספיק כדי שההתנצלות תשודר, וכאן אנחנו רואים באמת את מערכת ההפחדה הכל כך מסיבית, שאתה אפילו לא צריך להשתמש בנשק. אתה רק צריך לשפשף את האקדח שנמצא לך בכיס, כדי שכולם יבינו שלא כדאי להתעסק איתך. והיום היום המצב השתנה כי הם בדירקטוריון בעצם. כן, מאז קרו התפתחויות. מאז, לא רק שיש להם יכולת לאיים בתביעת דיבה, היום הם הבעלים בכלל. הלכנו לערוץ הראשון והצענו סדרה על 4 פרקים. שעוסקת בטייטל שלה היה כוחו של ההון במדינת ישראל. 4 פרקים. פרק על הפרטה, פרק על חקיקה, עבודה ותקשורת. כל פרק היה אמור להיות סיפור חזק שמראה איך ההון משנה את התודעה שלנו, איך ההון משחק בתודעה שלנו. ובסופו של דבר, 4 הפרקים האלה היה להם את אותו מסר, שאומר, בכל התחומים האלה יש שיטה אחת להון, שהיא שיטה עתיקה, לבודד אותך ולהפחיד אותך. זה השיטה הבסיסית לשלוט בך, כשאתה מבודד ומפוחד. והתחלנו עם הסרט הזה, שעסק בעבודה, איך ההון משתלט על העבודה. היינו אמורים להתחיל עוד 3 פרקים, והפרק הבא היה תקשורת. ופה מיקי רוזנטל שוב נכנס לתמונה. אני הלכתי לראיין אותו, הפרק עסק בידיעות אחרונות, בשביתת עובדי הדפוס שהייתה אז, והמנהל הטלוויזיה פחד. הוא אמר פשוט, בפשטות לאיתי ליינסברג, עם ידיעות אחרונות לא מתעסקים, וזהו, אנחנו מקפיאים את זה. הם עושו את הסרט על העבודה בסדר, תן להם לגמור את זה, ובזה זה נגמר. הסרטים האלה הוקפאו. ומה קרה עם הסרט הזה? ירדו מעל הפרק, והסרט הזה היה אמור להיות משודר לפני הבחירות. יאיר אלוני, שהיה אז המנכ״ל, זימן אותי ואת אמיר לפגישה ואמר לנו, תשמעו חבר'ה, בוא נגיד הסרט בסדר, אבל התמונה בסוף זה too much. הם כמה נראים כמו 3 זונות שם, זה לא לעניין. אמרנו לו, בכל זאת, אנחנו לא עובדים אצלך, אם היינו לפחות קבלים משכורת או משהו, אבל גם זה לא, אז לא. אז הם איימו לצנזר, לא לצנזר. בסוף, בגלל שהם לא משלמים לנו משכורת, אז הם רק דחו את זה אחרי הבחירות, ובזה זה נגמר. גם לי קרה מקרה כזה. רותם אברוצקי, חבר הנהלת האגודה בתל אביב, הפיק סרט יחד עם אלי שמש בעניין המקובלים בישראל.
סרט מקיף מאוד, המדריך למקובל המתחיל. חבר'ה, זה עבר את כל שדרת הישורים בערוץ אחד. הכל, כולל הייעוץ משפטי, הכל זה עבר. בסופו של דבר הסרט הזה לא הוקרן. רק בשל העובדה שיש מקובל אחד, אלעזר אבוחצירא מבאר שבע, שמגלגל בחשבונו מעל ל-600 מיליון שקל. 600 מיליון שקל. זה לא הוקרן ולא יוקרן, כי יש כמה פוליטיקאים וכמה בעלי הון שקשורים לחצרות המקובלים האלה שמנעו את הקרנת הסרט הזה. נתחיל לדבר על הסרט הספציפי, שיטת השקשוקה, מיקי רוזנטל ואילן אבודי. למה זה לא משודר ב-YES? טוב, אנחנו היינו עם מיקי בסרט באמת הרבה זמן, שנתיים, שנתיים וחצי, כמו שאתם תראה לעצמכם, איומים כאלה ואחרים של עורכי דין היו לאורך כל הדרך. היה לנו הסכם מאוד ברור, על סמך בריף מאוד ברור, שמיקי נתן לנו שהסרט עוסק במחירת הנכסים של המדינה, במחיר לא ריאלי, במחיר זול, לכל מיני אנשים פרטיים שהתמקדותי באחים עופר. ברפקת שקיבלנו לפני מספר חודשים, להפתעתי הרבה, היה מתוך הסרט שהוא סדר גודל של שעה ועשרים, היה אז הרפקת מיקי, אני צודק, בערך סדר גודל לשעה ועשרים, 20 דקות בערך עסק בנושא הסרטן. כאשר הנושא של הסרטן אינו מעניינו של הסרט, זה לא היה בבריף, זה לא היה בהסכם, מיקי הציג שם את הסרטן והפנה אצבע מאשימה כלפי אחים עופר שגם אשמים בסרטן של לא מעט אנשים. אני אמרתי למיקי, מיקי, אחד זה לא בבריף, זה לא בהסכם, שתיים, המפעלים האלה הם בבעלות המדינה 70 שנה היו, הם בבעלות אחים עופר אולי 7 שנים, ואני, כעורך הראשי של YES, ויש לי עניין פרטי עמוק בנושא של הסרטן, לא יהיה מוכן להקרין סרט שבו מפנים אצבע מאשימה לאנשים ספציפיים שהם אחראים למחלה של סרטן של אנשים. ואמרתי למיקי בצורה מאוד ברורה, מיקי, הסרט בלי הסרטן. עם הסרטן בסרט, אני לא משדר את הסרט. וחזר רפקת אחרי מספר שבועות, ובמקום הסרטן בצפון, עם סרטן בדרום. על בדואי שחלה בסרטן בדרום בגלל המפעלים בדרום. וזה היה מבחינתי עד כאן. קודם כל נכון שYES מגיע להם כל הכבוד שהם הלכו איתנו בהתחלה והם באמת תמכו בנו לאורך כל הדרך. צריך להגיד את זה. בעניין, קודם כל, הנושא הוא לא סרטן, הפרק עוסק באיכות סביבה. בעינינו הפגיעה שלהם באיכות סביבה יש לה חלק מאוד גדול בסרט והיא מאוד חשובה. היה בינינו חילוקי דעות, זה נכון. רק להעמיד דברים על דיוקם, הסרט שראית היה שעה ו-40, מתוכו 20 דקות, היה בינינו חילוקי דעות, עשינו שינויים מאוד גדולים, לא הוספנו שום סצנה על הדרום, מה שהיה נשאר, הורדנו סצנה שהכי הפריע לך בנושא מסוים, לא משנה, בקישון, דייגים בקישון, אם אתה לא זוכר, ירדה מהסרט לא קיימת, הייתה אז ולא קיימת עוד, שינינו כל מיני נוסחים, זה לא סיפק אותך, זה גם לגיטימי. בתור מי שצפה בסרט אני יכול לומר שאורך האייטם בקאט הסופי הוא 10 דקות והוא כולל את הסיפור של טבעון וחיפה ואת הסיפור של רמת חובה והיישובים הבדואים השכנים והוא כולל גם מעבר לשאלה של זיהום האוויר את המשחק של הצדקה שבו בעצם בעלי הון תורמים פרוטות יחסית למה שעולה כדי לעמוד בתקנים של זיהום אוויר, הם תורמים, במקרה הזה, תרמו סכום של 10 מיליון דולר לאגודה למלחמה בסרטן, בזמן שהסרט מראה את העלויות של עמידה בתקנים של איכות הסביבה. והנושא הזה היה נושא הסרטן, אינו קשור לעניין של הון ושלטון וצנזורה, כי לא הייתה פה מכל מין וסוג שהוא. לא היה אף אחד מבעלי המניות של YES שהתערב בסיפור הזה, שאל שאלה, שום דבר. אף אחד. הכל היה אני והצוות שלי. התוצאה הייתה שאנחנו ומיקי בחרנו בהסכמה להיפרד. ואני מקווה שכידידים. שאני חושב שהסרט, כפי שהוא מונח היום, הוא סמן בעיניי, של רמה מאוד גבוהה של עיתונות ראויה ומכובדת שכרוכה בתחקיר, במאמץ, בראיות. אני מחכה ליום שבו אפגוש בצד השני בבית המשפט. הנקודה הקריטית
היא שהיום העיתונות לא יכולה לבקר את ההון. כלומר, אין מי שיקנה מעיתונאי את הסחורה הזו. זה שיתוק. ובעיקר המדיה הטלוויזיוני. שם אנחנו בצרות גדולות במיוחד. מה תפקידם של בעלי ההון האלה? האם הם יכולים באמת, האם אנחנו יכולים לסבול בכלל סיטואציה שבה פריים טיים הוא רך ורק, כמעט אך ורק, חוץ מלן הדיין והחדשות, ואולי עוד משהו, כל היתר, עד הסוף, אבל בלי שום פשרה אפילו, הוא רק ריאליטיס ותוכניות בידור לסוגיהם, וזה מציף את חיינו, וזה נותן, יוצר את המהות שלנו, וזה על פני כל השנים מה שאנחנו מקבלים, זה הלחץ האמיתי של ההון. זאת הצורה שבה ההון מתנקש בנו, מתנקש במהות שלנו. וזה הדבר שלכאורה, מה הרי אנחנו כשאנחנו באים בטענות להון, אומרים, אתם מתערבים באופן ישיר, נותנים הוראה למנהל, אני יודע מה, לא לשדר משהו נגדנו. זה דבר שהוא חמור ביותר כשהוא קורה. זה קורה אגב מעט, כיוון שקשה להתערב. המנהלים בחדשות הם בעלי אינטגריטי גבוה יותר מזה שניתן היה, שיכולים היו לצפות בעלי ההון ללחוץ עליו. לכן גם השתדלנו כל כך שגם הלאה זה יהיה כך. אבל במקום זה יש מנהלים שמונו לנהל בצורה הכי יעילה את קשת ואת רשת ואת ערוץ 10 וכולי, והם תופסים את תפקידם אוטומטית. כיוון שזאת הציפייה היחידה מהם, לתת את המוצר הרווחי ביותר האפשרי במחיר הנמוך ביותר האפשרי. כל היתר אין לו משמעות בכלל. אני חייבת להגיד לכם משהו, הערוצים האלה הם לא האפיק הרווחי של בעלי ההון, הם לא מרוויחים בהם מספיק כסף. בעסקים האחרים שלהם הם מרוויחים הרבה יותר, חלק מהם מפסידים כסף על הערוצים האלה. אני לא אומרת את זה כדי שתגלו אמפתיה חלילה, אלא כדי לומר ולהדגיש שהם מחזיקים בערוצים האלה לצורכי שליטה ושעשוע, ולא לצורכי עשיית רווחים. הם מחזיקים את זה כבונוס קטן מהצד, ככלב שעשועים. עד שהעיתונאים עצמם, העיתונאים החיילים בשטח, לא יבינו שהכוח שנמצא אצלם ביד הוא זה שיעצור את ההון מלהגיד לנו מה לכתוב ומה לראות, לא יהיה שינוי. סתימת הפיות וההחלשה של העיתונות בכלל, גם המשודרת וגם הכתובה, וסליחה על האובססיה, היא תוצאה של מות העבודה המאורגנת בתקשורת. בסרט שלא נתנו לסודרי לשדר על ידיעות אחרונות, אני חושבת שאם הסרט הזה היה משודר, הייתם רואים מה זו תודעה משובשת של עיתונאים. כשעובדי הדפוס שובתים ממניעים מוצדקים, העיתונאים יוצאים נגד עובדי הדפוס כי הם מזדהים עם המול שלהם יותר מאשר הם מזדהים עם עובדי הדפוס. זאת תודעה משובשת, הם חושבים בטעות שהם נמצאים יחד עם המול שלהם במקום להבין, במקום אותה סולידריות שהייתה שמה אותם יחד עם עובדי הדפוס. זה מה שקרה בשביתה של עובדי הדפוס בידיעות אחרונות. ובתקופה הזאת נהרסה עבודה מאורגנת, ועיתונאי בלי הסכם קיבוצי ובלי ועד, הוא עיתונאי חלש ופחדן, לא יעזור כלום. רינו אמר, הכרענו את הצבא והכרענו את הפוליטיקה והכרענו את כל המערכות השושויות החזקות, העיתונות הכריעה, אבל זה היה ניצחון פירוס. בגלל שהכרענו את כל המערכות המדינתיות, הפוליטיקאים והמערכת הפוליטית דמה מותר, צהל דמו מותר, השירות הציבורי דמו מותר, הוא רמוס על הרצפה, בית המשפט העליון דמו מותר, כל מה שהוא דמוקרטי, כל מה שהוא מדינתי, כל מה שהוא של המדינה דמו מותר, ויש קבוצה אחת חסינה לחלוטין, בעלי ההון. זה מחזק את התודעה הכוזבת, כי הם לעולם יהיו בתודעה אותם נותני חסד שמחלקים לנו תרומות ועושים לנו טובה גדולה, ואף פעם, אף פעם לא יגעו בהם באמת. למיקי, איך לנצח באופן מוחלט?
אני אגיד לך, מה שאנחנו עשינו, שהבנו שלא מקרינים אותנו, אמרנו בסדר, אנחנו לא צריכים את המשחק שלהם. אנחנו נביא את הסרט לאנשים. אנחנו לא צריכים את הקופסה הזו. הקופסה הזו מיותרת לגמרי. הלכנו וסימנו מדימונה עד קריית שמונה. כן, 20 יישובים. ואמרנו, אנחנו באים עם הסרט הזה, הם מוציאים אנשים מהבית, 10 אנשים, 20 אנשים, 100 אנשים, והם יבואו לראות, לא צריך אותם. לא צריך את התמונות שלהם, לא צריך את הקופסה שלהם. וזה ניצחון מוחלט. כשאתה מוציא אנשים מהבית, הם רואים ביחד את הסרט. זה כבר חוויה אחרת. הסרט נכנס להם ללב. תאמין לי, אנשים שראו את הסרט ביחד, נשאר אצלם. אז אתה אומר, אני לא צריך אתכם, וכשאנשים יראו את הסרט שלך, יראו אותו, את הסרט שלנו ראו באלף מקומות מפתיעים מאוד, והקרנות היו מאוד מרגשות, אפילו שהיה 10 אנשים. ואתה מבין שככה זה צריך להיות, אתה לא צריך להילחם איתם. אתה תביא את הסרט שלך, אם יהיה לך כוח כמובן, ואתה תקרין אותו בכל המקומות, וזה יהיה הכי מרגש, והוא יעבוד הכי חזק, והוא יישאר לנצח. מיקי רוזנטל, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. קודם כל יש הכוח. מגיע לך המון המון גיבוי, עוצמה, כוח. כי לא כולם, לא כל אחד יכול להרשות לעצמו את מה שאתה עושה. מיקי רוזנטל יקירי, אכלת אותה. ושנינו יודעים שאכלת אותה. כי הצורך שלך להמשיך בצומוד הוא בא ממקום שהיום לא מקבל את הכבוד הראוי לו. והצורך הזה שלך, שנינו יודעים, יביא אותך בעוד חודשיים שלושה כשהאבק ישקע, ואתה כבר תתייאש מלעשות את הסיבוב שסודרי עשה בין היישובים ולהראות כאן לעשרה אנשים וכאן לעשרה אנשים, יביא אותך למצב שבו אתה תהיה באמת לבד. אני מסתכל על האנשים שנמצאים כאן, ואני לא בטוח שכל אחד מהאנשים פה יכול להרשות לעצמו ולהרגיש שהוא חייב לתת 5,000 שקל, 10,000 שקל, לטובת המאבק של מיקי רוזנטל באחים עופר. אני מאוד מקווה שכאשר אתה תגיע לנקודה הזו, יהיו סביבך מספיק אנשים שיצליחו לעבור איתך את הגשר. אני מאוד מקווה שתצליח, ונצליח כולנו, להפוך מהמצדה שאתה מרים עכשיו איזושהי תרבות עיתונאית למחר בבוקר, מבחינת יראו הילדים ויבינו איך עובדים. אנחנו נמצאים בעידן של שטיפת מוח המונית, של כלי התקשורת שהם מדברים אל מסה של המונים, והשליטה הזאת היא שליטה מטמטמת והיא שליטה מנצחת, ועד שלא יהיה כיבוש של השליטה הזאת, אנחנו לא נצליח בכוחותינו הדלים לעבור מהעירה לעירה ומקבוצה לקבוצה. ואני אומרת את זה בצער, אבל אני מאמינה שצריך להמשיך לעשות את הדברים האלה, אבל בכל זאת היעד לכיבוש הוא יעד אחר, גדול יותר. בארגון הדיון כאן, שקראנו לו כנס חירום, השתתפו איגוד התסריטאים, איגוד הבמאים, פורום היוצרים הדוקומנטריים, אקט, שחם, איגוד המפיקים וכתב העת לקולנוע מערבון.